היי חברים, מה קורה? מה נשמע? הרבה זמן גרתי לכם, הרבה זמן לא עשיתי ולוג. סורי. רציתי להגיד לכם משהו. ממש התגעגעתי לכם. אמא. אני רוצה בבקשה שתירשמו אליי. כל מי שרואה את הצפיות האלה ואת הערוץ, תירשמו בבקשה. אני רוצה שנגיע, אני אוכל לעשות לכם לייקים. אני לא יכולה. צריך 500 מנויים. בבקשה, תעריכו אותי. ממש אוהבת את חברות שלי שנתנו לי כיף. אז אני לא יודעת מה לעשות לכם ולוגים. כאילו, אני עכשיו שאלתי את החברות שלי איזה ולוגים לעשות לכם, ותגידו לי אם אתם אהבתם אותו או לא. אז כן, היום אני עושה לכם ולוג לא וואו, כי אני לא יודעת. אבל בתור שגרת ערב שאני אעלה לכם בעזרת השם, לא מבטיחה, היום בערב, אז תרשמו לי בתגובות, ואולי אני אעלה. לא, סליחה, אתם לא יכולים לשנות בתגובות. תעשו לייק, מי שיעשה לייק זה סימן שכמה שיהיו יותר לייקים זה סימן שאתם רוצים את השגרת הערב שלי. ואני רוצה שתרשמו לערוץ שלי של מאיה, חברה שלי מהכיתה, הנה קוראים לה מאיה מהכיתה, חברה שלי. לא כל כך רואים את זה, אבל בסדר. וכן, גם לה תעזרו קצת. יודעת שזה ולוג לא כל כך ארוך, אבל סבבה. ותכתבו לי מה אתם רוצים. אם יהיה כמה שיותר לייקים, אני אעשה לכם את הוולוג שאתם רוצים. וכן, ביי, שואלת אתכם מלא. ביי.